ולא... תראי, כמו באר מים, תראי, אמא. כן. כמו באר מים. וואי וואי, תראו פה דיזיין מלא דומים, תראו, כמו דרדסים ודרדסים. הנה גרגמל. זה יופי. הנה הדרדסים, ראית את הדרדסים? איזה יופי. בואי, תאהב לשחק. כן, אמא תביא אותך לפה. הנה תואר, אוהבת פה. את אוהבת את המקום? כן, כמו חלום. נכון? הנה דרדסית. דרדסית. צלמי לה דרדסית. כן, כן, הנה. כן, כן. כן. כאילו היא חברה שלך. תחבקי אותה, כזה. חייכי? תחייכי, תסתכלי לאמא, תסתכלי לאמא. תסתכלי לאמא. כן, כמוה, תעשי כמוה. שיהיה לך מזכרת. הנה, אני עושה לה וידאו. נו, תרימי את האדם כמוה, מה היא עושה? טוב. הנה הוא נפל. כן. ממש מקום יפה. הנה מלא משחקים. יפה. תראי מאחוריי. טרפולינות יש, כן. זה ממש מקום יפה. הנה מלא משחקים יש לה. וואי וואי. הנה, שיגדל אריאל גם יהיה לו כיף פה.